האירוע של המעצר של החשודים בגליל הוא אירוע קשה, הוא אירוע כואב. אני מציע גם לסביבה שלהם לא לזלזל בחומרת האירוע, ויחד עם זאת לכל תושבי מדינת ישראל להימנע מהכללות על קהלים, עדות וכל מה שאנשים אוהבים לעשות באירועים כואבים כאלה. עוד מילה שלך, חוק הגיור שמגיע לשולחן הממשלה? חוק הגיור שמגיע היום לשולחן הממשלה, הוא מניח את התשתית, הוא יקצר זמן, אנחנו נעביר את זה בכנסת עם פתיחת המושב הבא של הכנסת, והבשורה הזאת של הנחת תשתית לגיור ידידותי הרבה יותר היא חשובה מאוד, היא חשובה מאוד במיוחד בזמנים האלה, במיוחד לאחינו זכאי חוק השבות שירצו להתגייר ושנוכל להציג בפניהם דרך הרבה יותר מחבקת והרבה יותר ידידותית. תודה לך.